הילד, שהילד לקח את הילד ומסר את הילד לשוטר גרמני, בוסקו, היה וינאי. והשוטר היהודי השני החזיק את האישה שהשתוללה והכל, הוא הרביץ לה מכות והכל. והבוסקו הזה, הגרמני הזה, לקח את הילדה הצידה, ולא שמענו לא יריעה ולא צעקה, לא שום דבר, וזה היה פלא בעינינו. אחרי כמה חודשים נודע לנו שבוסקו הזה הסתיר 5 ילדים יהודים, וגסטאפו נודע להם בהרבה. אני לא יודע אם זה היה אותו ילד, אבל בכל אופן זה סיפור של בוסקו. ועלינו, הלכנו למעלה עד פלאשוב. באותו זמן בגטו בית הרגו המון אנשים, כאיזה 5,000 יהודים הרגו. בפלאשוב, אחרי יום בערך, התחילו להביא את הגוויות. ואנחנו היינו מאוד מודאגים מה קרה עם חברים שלנו שהיו במסתור, וראיתי שהולכת קבוצה עבודה, יהודים, לקבור את המתים שם. אז התגנחתי לקבוצה הזאת, שרציתי לראות מה קורה, את מי הרגו. אז היה בור ענק, הטרקטור עשה, בגר עשה בור ענק, ושם היו זורקים את המתים, כולם ערומים, בלי בגדים, ואי אפשר היה לזהות אפילו מ-3 מטר, כמעט כולם אותו דבר. רוב אנשים, אז כל החלק, הרגליים לתחתונות, היו עם דם. עמדתי שם כמה זמן, ראיתי שלא יכול לזהות אותם, אז ברחתי בחזרה. ברחתי בחזרה, אחרי יום או יומיים קיבלתי חום גבוה, ולא הייתי מסוגל ללכת, אז אחי משה הכניס אותי לחדר חולים. אני שוכב בחדר חולים שם עם חום גבוה, בא איזה רופא זקן, והוא בדק אותי עם איזה צינורית מעץ כזאת ששומע, והוא אומר דלקת ריאות, ואני שוכב שם עם חום. אז בא שוטר יהודי ואומר, מי שיש לו כסף שיזרוק באמצע החדר, שהאס-אס הולכים מצריף לצריף, ואצל מי מוצאים אפילו גרוש אחד, הורגים אותו. ושבכל צריף יש ערימות של כסף. אז אני עם החום אמרתי, מי שיש לו כסף שייתן מתחת לראש שלי, מתחת לסדין שלי. אז כולם נתנו. ובא האס-אס השחור, ג'נגי, דנגי, כסף, כסף, אמרתי, אי, אז הוא הלך. כשהוא הלך, אז אני אמרתי, חבר'ה, מי שנתן, שיקח את הכסף שלו בחזרה. אז רצו לתת לי חצי, רבע, שליש, לי לא היה גרוש, אמרתי, לא, כסף כזה, לא מביא ברכה, אני לא רוצה. אז אמרו, טיפש, אז למה עשית את זה? רציתי להראות לכם שאסור לפחד. אם נפחד, נמות מפחד, נמות מרע. זה היה הסיפור שלי מאז. וזהו זה. התחלנו ללכת, עוד הורידו אותנו כל יום מפלאשוב בחזרה למקום שם איפה שעבדנו ברפתים. זה היה קרוב לגטו. רגע, אתה לא נמצא ברביל תקופה? לא, כן, אחרי יום בא אח שלי אומר, יואל, תברח. אם אתה תהיה יותר מדי זמן פה, יארגו אותך. אז באמת, עם חום, עם הכל, ברחתי משם. התחלנו לרדת לעבודה כל יום, ובזמן שיוצאים אז הורגים, הורגים כל הסירים, מרביצים, סיפורים ידועים. פעם אחת שירדנו לעבודה, מפלאשוב למקום העבודה, אחד האחים, אחים גלג, מה שסיפרתי בהתחלה, נתן בקבוק וודקה לשוטר האוקראיני השחור שייתן לדבר איתי. והוא באמת, כשנכנסנו למקום עבודה, הוא נתן לו גם להיכנס, והוא אומר, תברח, אין לך ביאוקו, בפולנית זה אוסווייס, אייווייס, תעודת פולנית. אישור... תעודה פולנית, הוא מזויף. אמרתי, יש לי, עוד בנעל יש לי תעודה, אז למה אתה לא בורח? תברח, בוא עלינו לעבוד. הם רצו שאני אעבוד, אני עבדתי טוב אצלם. אמרתי, לא יכול לעבוד, לברוח, אם אני אברח, יהרגו איזה, קודם כל המשפחה שלי, אחר כך איזה 20 או 30 איש בצריף, איפה שאני גר. זאת אומרת, לא, בכלל לא חשוב, עד סוף השנה לא יחיה אב יהודי, תברח, לא בא. וזה זכרתי לו כאילו לטובה, שאחרי המלחמה יכולתי לעשות עוצרות, אבל הוא בא כאילו שאני אברח אליו. בפלאשוב
כשירדנו למטה, אז לקחנו שוב פעם גדים, היינו זורקים דרך הגדר לפולנים, פולנים היו נותנים לנו איזה אוכל או משהו, ככה שכל יום הבאנו קצת אוכל בשביל אמא, בשביל אבא. זה היה כמה חודשים, עד שפעם אחת חוזרים. הם היו עדיין בגטו? לא, לא, בפלשוב, בפלשוב למעלה, הם לא יצאו מפלשוב. זה היה כבר מחנה עבודה. מה פתאום עובד להורים, איך הם הגיעו לפלשוב? אמרת שאמא עבדה, אבל לא עבדה. אמא ואבא עבדו במברשות. אדמה תעבור. במברשות, והם היה מין קופרטיון, לא? כן. במברשות, והם עבדו שם. אנחנו חוזרים מעבודה, אחי משה ואני, ופתאום נודע לנו שאבא ואמא התקרקו. הרבה אנשים שלחו למחנות אחרים. אז איבדנו את החשק לשוק שחור, לא אוכלים, הם רקו כבר את אבא ואמא. וכל הזמן אנחנו דואגים מה עם המחתרת. שבמחתרת אמרו לנו שאנחנו נלך לפלשוב ונחפש חבר'ה שלנו, מכל פולניה שלנו. אני הייתי פעמיים במחנה קיץ, וקיץ היה מחנה, אתה יודע מה זה, ששם באו חברים מכל פולניה. כשאנחנו נארגן שם הקבוצה, ואמרו בחורף קשה ללכת ליער, במאי נלך ליער. הם יחפשו בינתיים סידורים ביער ונקבל קשר, הם יתננו קשר לפלשו ונברק יחד. אבל לא שומעים מהם שום דבר, לא שומעים, ולא יודעים מה קורה, אנחנו לא יכולים להיכנס לגטו, אנחנו עבדנו מחוץ לגטו. ולא היה לנו מצב רוח כבר לשוק שחור, לאוכל, מה שאוכלים, אוכלים, היינו ככה אפתיים. ופעם אחת שגמרנו לעבוד שם למטה, ברכיתים, צריכים לחזור לפלשוב, פתאום באה משטרה יהודית עם אס אס ריצ'ק, ועושים חיפוש. ריצ'ק, היה רזה כזה כמו ריצ'ק, הוא היה צ'כי אני חושב. רזה כמו חולני, כמו נרקומן. ורוויזיה, מחפשים אצל עובדים כסף. היות שאלה חבר'ה שהלכו לגטו לשעבר להוציא את הדברים, עשים מצאו משהו, עשה להם. עשה גם כן, קנו אצל פולנים איזה אוכל או משהו, נתנו לנו גם לאלה שעובדים בבית מלאכה, לא יוצאים. אבל אני הייתי בלי אף גרוש, אז אני ידעתי שאני נקי, אז אני קפצתי ראשון בתור, שחפשו אותי שבינתיים, אלה שיש להם משהו שיזרקו, שיכולו לערוך. אז איך שאני עומד ראשון בתור, והשוטר היהודי מכניס לי פה יד לכיס ומוציא 500 לוטי. זה בנקנות כזה של גורה, הוא הכניס לי והוציא. והריצ'ק הזה ראה את הכסף, לקח את הרייט פייצ'ה שלו, את המגלף שלו, והתחיל להרביץ לי על הראש. עוד מרביץ. ואני אז נזכרתי, וזה מה שסיפרתי, שהאס-אס אז אמרתי, רק לא ליפול, יואל, הכל תעשה רק לא ליפול, ליפול, הוא מרביץ, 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 ואני עמדתי רגליים, עד שהראש שלי היה ככה, אבל לא נפלתי, ועצרו אותי. עצרו אותי איזה בחור. מי זאת הבחורה? היה מנובל אורנוזי, זה אפילו יותר מאורנוזי, מין מלשין כזה, וילהם גמסקי בקרקוב. והוא עבד עם גסטאפו, ולא הייתה ארוסה. ושנודע לה שהוא מלשין והכל, היא נתקעה קשרים איתו. והוא ניצל עכשיו את ההזדמנות שהקבוצה בידיים שלהם, אז עצרו אותה גם כן, ועצרו את הבן של בעל של בית קפה. הבית קפה שסיפרתי, אז הם ידעו שלבעל בית קפה היה הרבה כסף, אז הם רצו ממנו שיגיד איפה אבא מסתיר את הכסף, ועצרו אותנו שלושתנו. את הבחור, את הבחורה ואותי. והביאו אותנו לגטו לשעבר, שרק השומרים אותם, שמה שומרים יהודים, וכבר יהודים לא היו שם, רק אלה היו מחפשים מישהו מסתור או משהו כזה. ולא עצרו אותנו בצוהר, רק בחדר של השוטרים, שם ישבנו כל הלילה, והוא לקח את הבחורה שלו, ישב על שפה, הם יושבים פה, אני ישבתי על הארץ, כל הלילה. והוא עושה עליה רושם, והוא אומר, את יודעת מה?
את יודעת את מי אני תפסתי? אני תפסתי פרטיזנים, אפילו שהיה להם אקדח שם. איך עשית את זה? אז הוא מספר שהיה חורף, היה שלג על הגגות. והוא ראה שבמקום אחד אין שלג. אז הוא הבין שמתחת לזה יש חום, יש אנשים. והוא הרים את הרעפים, והוא אומר שמזל שלו, שזה היה קרוב מאוד למשטרה יהודית, אז השותף שלו, הבן של יוסי שפירו, רץ והביא את הגרמנים. הוא אומר, ובאו כל הגרמנים והורידו את הנשים והרגו אותם על המקום. אני אחרי המלחמה הלכתי, ראיתי את הכדורים בקיר, ראיתי כדור נמוך איפה שהחוץ שלי. אבל מה הוא אומר פלא? היה לנו שם 18 איש, אבל למחרת שבאנו לקחת את הגביעות היה רק 17. אחד נעלם. אז ביררנו אחר כך מה... שאלנו מה התברר, שאחד, האח של נפתלי רב, זה שהיה מנחיק, שלום רב, קיבל כדור משהו דרך הלכי, אבל לא נהרג. והוא הלך לבית ספר יחד עם היוסי ספירו, עם הבן של ספירו, והוא ביקש, יוסי, תציל אותי. אז יוסי לקח אותו לגרמנים בהם, הרגו אותו. ככה נודע לי איך חיסלו את המסתור, את הבונקר, את האחרונים של גטו, נכון ונכון. לא, מפלשו ואין מה הרבה לספר, שמה הרגו ותלו, זה ידוע לכל אחד. אתה נתקל אישית בגט? כן, כן, לא בגט, עבדתי פעם, היה מפקד מחנה אחר, ששעה קודם הוא תלה שני אנשים שברקו בלביליצ'קה, ואני הייתי צריך לתקן לו מנעול בתוך הדירה, והוא דיבר איתי דנקי שם ביטי שם, אני השתגעתי, איך הוא פה, פה הוא כזה רוצח בתוך דירה, הוא מדבר כמו בן אדם. מה עוד סיפור אופייני אני יכול לספר לגטו, בגטו פעם ראשונה. עבדתי בדירה של רופא יהודי. רופא יהודי שהיה דירה די טובה באותו זמן. הרופא הזה עבד עם האורמוסניס, והתפקיד שלו הוא עמד עם שוטרים פולנים או גרמנים, קצת הפולני במקרקו, והיו שתופסים איזה בדם חשוד, הוא בדק אם הוא יהודי או לא. ואני עובד שם ואני שומע איך הוא מספר לאשתו. מה הוא מספר לאשתו? שחבר שלו שיחד למדו באוניברסיטה, הוא עכשיו רופא אצל גרמנים, אז הוא אומר לו, אל תדאג, אני אעזור לך. עד סוף השנה אב יהודי לא יחיה, אבל אני יודע איך להרוג שזה לא ייקח לך. זה היה... חבר טוב שלמד איתו באוניברסיטה. זה סיפור שהיה. בפלשוב מקרה עוד כזה דרסטי שאני זוכר, לא ידענו איפה אמא ואיפה אבא. אחרי פעם בערב אנחנו עוזרים מעבודה, אני מקבל פתקה, זה כזה תקטנטונת כמו כרטיס אוטובוס, אבל כזה קטנצ'יק. ושם אמא כותבת שהיא אחרי טיפוס, שמכרה את הילום, היה לו שני... הגילים, אז אחד נתן לאחותי ואחת יד. ושדודה, דודה בטיפוס ועוד בת דודה, תשלח כסף. בצוהר, פלשו, כן? ואיפה לוקים כסף? וזה, את הפתקאות האלה הביא איזה עגלון פולני שבא לקחת לבנים מפלשו לסקרז'יסקו, למחנה אחר. ואנחנו יושבים עם אח שלי, מאיפה לוקים כסף? צריכים לשלוח שם חולים, אמא חולה וזה חול. אז החלטנו שאנחנו נגנוב כסף אצל אורנונסיס. היה לנו חבר והשומר הדתי, שאחר כך הוא נהיה עודה, שלושה אחים. אמרנו, אצל עודה כזה זה מצווה לגנוב. אז הקינו עד שכולם ישנו, שיש כבר שקט, אז מתחת לגג יש כאלה הקרשים שמחזיקים את הגג, הלכנו, אני ואח שלי, הלכנו עד שהגענו למיטה שלו. אני ירדתי, נתן לאח שלי את הבגד אחד, בגד שני, את הנעליים. טיפסנו הכל, אין כסף. חוזרים בחזרה למיטה שלנו, לדרגה שלנו. מה עושים? אז אחי נזכר שבאותו יום אנחנו תיקנו דלת של איזה צריף, ששם הביאו טונות של נעליים מחזית, בתיקון. אז הוא העיר את החברים שלנו שעובדו בפסי רכבת. הוא אמר,
ושאל אותם, אם אני אתן לכם עכשיו שק של נעליים, אתם תיתנו לי כסף עכשיו, לא מחר ולא, כן, הם אמרו, יש לנו כסף, תביא. אז יצאנו מהצריף שלנו, היה אסור לצאת, וזה חילה. מתחת היה גדר שחילק את החלק שישנים, לחלק שיש מטבח, אתה עוד גדר אחד, ובכל מקום יש שומרים, שומרים יהודים על המגדלים, ומסביב יש שומרים גרמנים עם פרוז'קטור. זכלנו גדר אחד, גדר שנייה, קודם כל מטבח, אחר כך מחסנים, אחר כך היה אחר הזה ששם היו יורים לאנשים, עד שהגענו ממש די גדול לצריף הזה, איפה שביום עבדנו, והכי פתח עם מפתח גנבים את הדלת, נכנסנו שם, הוא סגר בחזרה, ואני הייתי מאוד מרוגז, למה אתה סוגר דלת בלילה ששקט וסוגרים, אתה חושב שכל העולם שומע, הוא סגר, והוא מתיישב על הרצפה, הוריד את הנעליים שלו, הסחור, והרצפה זרק אותם בפנים שלו יראו, והתחיל למדוד לו נעליים כמו שמודדים, אתה יודעת בסלון, אמר לא כל יום אני מזדמן לי להיות בחנות נעליים, אני מודד לי עכשיו נעליים שיהיה לי טובות. איזשהו מודד ככה בכלב של אס-אס, כלב, אס-אס עם כלב, והכלב מביא אותו עד לידי, והאס-אס מנסה את המנעול, מנסה, והולך. לקחנו את הנעליים בשבילי, בשבילו, לקחנו, היה לנו שני שקים כאלה, לקחנו נעליים, ושוב פעם בזחילה, הגענו עד לחבר'ה שלנו, אחי לא ראה כל כך טוב, היה לו משקפיים, לי הייתה ראייה מסוימת, הוא לא נתן לי, עוד תסתכל, עוד תסתכל, עוד תסתכל, אתה רואה את זה, באמת, בחוכמה, הגענו בחזרה, נתנו את זה, קיבלנו כסף על המקום. בבוקר שלחנו את הכסף, הכסף לא הגיע. זה היה מפלש. איך אתה יודע שהוא לא הייתי? ראיתי את אמא שלי אחרי מלחמה, אמא עברה את המחור. נתקע באיזה מקום, לא יודע, פולני, או אומרים שיהודיה לקחה את זה, לא הגיע. לא פנחנו את שלנו. יש לי שאלה. בבקשה. אנחנו מדברים כרגע על קרוב לארבע שנים של מלחמה. כן. מה שאני בדרך כלל שומעת מאנשים, אצלך בכלל הנושא הזה לא עולה, עניין האוכל. אין לך בעיה עם אוכל כל הארבע שנים האלה? בינתיים, אני מדברת עד עכשיו. בטח שהם רעבים, מאוד רעבים, אבל את אמרת שזה דברים שכל אחד מספר. כן, אבל זה נשמע כאילו אצלך זה ממש לא נושא מרכזי. תראה, לא הייתי מוזימון. את פשו וגם בפלשוב. פלשוב הסתדרנו עם אוכל איך שלא יהיה. יותר גרוע כבר היה בגרוסות, אבל בפלשוב לא, אף אחד לא מת מרעב. בפלשוב אף אחד לא מת. מתו ממה שגט חרק וזה. בטח שהיינו רעבים, אבל לא, לא עד כדי כך. זאת אומרת, אתה מצליח להתקיים מעבר ל... אם היית צריך להתקיים מהתלושים שאנשים אחרים התקיימו, אז כן מתו מרעב. אבל אני מבינה שלכם היו תוספות. לא בגטו קרקוב, לא בפלשוב. לא היה עניין של רעב עד כדי כך, כמו כמו. לא כמו בלודג'. לא כמו בלודג'. בקרקוב אנשים הסתדרו, איך שלא יהיה, וגם בפלשוב, כשאנחנו ירדנו איפה שתקנו את הרחיתים, אז היה לנו שם, שגרמני לא ראה, היה לנו מטבח שנשים בישלו בשביל כולנו, ככה שלא היינו, שם לא היינו לאיבים. שפסקנו לרדת לזה, הייתה תקופה אחר כך שכבר עבדנו רק במחנה, בפלשוב, שם כן היה רעב, אבל גם כן לא נורא. לא היה הסונח הכי גדול. הסונח הכי גדול היה הגט שהיה יורה, או האורנוסי שהרגו. מקרה שני, עוד אחד, תפסו איזה ילד בן 13 שהוא שרק איזה מנגינה רוסית. והאס-אס השחור אמר שהוא קומוניסט, ותלו אותו. וכשתלו אותו, החבל נקרע. אז עוד פעם, שלושה פעמים תלו אותו, ואני עמדתי די קרוב מזה, והוא ביקש מגט, הרקמנדר, רסי מגרי, נראה שם אותו.
אז הוא לא נתן לו. מה שנבזות של אורנוגזין זה עד כמה הם כבר לא היו בני אדם, בני אנוש, עד כמה שהם כבר, ואת יודעת שכבר הרגו אותו, כן? ושאורנוגזין סופים אותו לקבר, אז צועק אורנוגזין אחד לשני, תפתח לו את המכנסיים ותראה שאם הייתה לו אורגזמה. זה היה עד כמה נבזות של אורנוגזין. בפלאסוף יש עוד מקרה אחד, פעם אחת הרגו את כל אורנוגזין של פלאסוף, הרגו אותם, כל השוטרים. למה הרגו אותם? שבאו השוטרים היהודים האלה שהסלו את הגטו טרנוב והביאו אותם, לא יהודים, רק האחרונים שהיו בגטו, הביאו אותם לפלאסוף. אז הכניסו אותם לעשות טוש, כן? ובאותו הזדמנות לקחו עם כל הבגדים וחיפשו את כל הילומים. והשוטרים היהודים עבדו יחד עם גט. הם נתנו לו את כל הילומים. ושם עמד איזה שוטר, איזה חייל אס-אס. והוא יותר מדי הסתכל להם בידיים. אז היהודים אמרו את זה לגט, וגט שלח אותו לחסידות. והחייל הזה, הדוד שלו היה מיניסטר של פיננסים של גרמניה. והוא כתב לדוד שלו, תדע לך שגט הוא גנב. איך אני יודע? שמטרנוף שהגיעו היהודים האלה, היה שם איזה ילום יוצא מהכלל, חמישה, משהו נדיר. ואני אחר כך בדקתי ברשימה של מה שהלך לרייכסבנק, והילום הזה לא הגיע. וגסטאפו התחיל לעשות חקירה נגד גט. אז קודם כל, במכה ראשונה, גט שלח את האססים שיהרגו את כולם, את קילביץ', את כולם הרגו. והביאו לנו אורנוגזין, גרמנים ממחנה דכאו או ממחנה אחר. אחד היה אז... רגע, אורנוגזין, אתה לא מתכוון ליהודים? יהודים, יהודים, יהודים. אבל הביאו עכשיו גרמנים, לא יהודים. זה שוטרים, אני לא יודע איפה, כאילו, כל אופן. קאפוס, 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 לא, קאפוס. הביאו קאפוס, אחד היה סגן של אל קפונה, שאמריקה שלחה לגרמניה. ואחד היה כל מיני כאלה פושעים, ואחד היה פיראט. על פיראט אני רוצה לספר, זה נחמד מאוד. פיראט הזה היה נמוך כזה, אני כבר עבדתי שם בתוך לסופה, לא ירדנו לתיקון רחיתים. היה מסגריה בשביל המחנה. היה נגריה בשביל המחנה, מסגריה. שגם הייתה מסגריה גדולה שהייתה מייצרת ג'ריקן וכאלה, אבל אנחנו רק עבדנו לעשות שירות ל-SS, לגט, לכל הדברים האלה. והפיראט הזה היה בא עלינו שנבנה לאונייה. הנגריה, כמובן שהגרמנים לא יראו את זה, הנגריה בנתה לאונייה ואנחנו בנינו את המדרגות ממתכת לעשות, הוא היה נותן לנו אוכל. והפיראט הזה היה בבוקר לוקח נשים לעבודה, הוא היה משיב אותם בפינה, והוא עמד לבד, תסתכל אם לא בא אססמה. הוא היה גם טוב. הוא בא עלינו, היה מאוד מרוצה שאנחנו בונים לו את האונייה, הוא אומר, פה הוגן לעשות פה זה, שטויות כאלה. והוא בא ואומר, אחרי המלחמה, אני לוקח אתכם, אתם חבר'ה טובים, אנחנו נסע להמבורג, נגנוב איזה אונייה, אני יודע איזה אי, ששם אין ממשלה, אין מיסים, אין שום דבר, רק שם יש אוכל מהעץ, ושם אנחנו נעשה חיים, זה היה פינה. גם טוב. זה מפלאסוף, מה יש עוד מפלאסוף לספר, זה אחר. מפלאסוף כבר היה קשה מאוד בזמן האחרון. ואז עשו את הרשימת שינדלר. אתה מודע לזה? כן, בא המייסטר שלנו. והמסגר, המאסטר, והוא אומר שיש לו רק מקום אחד, או אני או אח שלי. אז אנחנו החלטנו, ישלחו אותם איפה שלא ישלחו, אבל שנינו יחד, ככה שלא הלכנו לשימת שינדר. ידעתם אבל מה זה אומר? כן, שינדר ידענו שזה שם מקום טוב, עבודה טוב. אנשים עשו, שמו חלבון כסף, לגולדברג כזה מיליונים. שינדר, ראית את הסרט, זה דומה. דומה, לא להגיד שלא, דומה, יש שמה, תראי, כל גרמני
חוץ מזה שהוא שנא יהודים ומרג אותם, קודם כל הוא לא רצה לנסוע לחזות רוסי. למשל, פעם אחת הביאו לפלאשות חתונה פולנית, 400 איש, קלה, חתן, כומר, והרגו את כולם. ואחר כך בייסקי השופט... זאת אומרת, את כל האולם כאילו... כולם עברו. ושופט בייסקי, הוא עבד אז במשרד. אז הוא סיפר לנו אחר כך, שכתבו לברלין, הוא כתב את הרפורט, מה שגידו, שבמלחמה עם פרטיזנים תפסו 400 פרטיזנים והוציאו אותם לחורג. על האלה מהחתונה? החתונה. זה היה... אחר כך שלחו אותנו יום אחד לגרוס רוזן, זה היה סתיו. רגע, אנחנו מדברים על כבר 44. כן. אתה אז יודע, שמעת על אושוויץ, על טרבלינקה, דברים כאלה, אתה שמעת? לא. זאת אומרת, בכלל ידעת על השמדה? ידענו, כן. בזמן הגטו קיבלתי לחלק קרוזים, ובקרוז היה כתוב שעובד רכבת פולני מודיע שרכבות, שניים שלושה רכבות בנויות יהודים מגיעים לטרבלינקה ומשם לא יוצאים, סימן שאנשים האלה נגמרים שם. כשהתחלתי לחלק את זה בגטו, אז אנשים התחילו לצעוק עליי שאני עושה פאניקה. אז מזה ידעתי, וגם אחד מהמנחיגים של המחתרת, הוא היה באושוויץ והוא ברח. ככה שידענו, זה לא קשה, קשה היה לנו להאמין בזה. תאמיני לי, עד שלא הייתי באושוויץ עכשיו, לפני 5 שנים, לא, המוח לא תפס מה זה היה, הבית חרושת הזה. אתה אז נשאר למעשה רק עם אח אחד. עם אח אחד. ואין לך מושג מה קורה עם המשפחה. רק על האחות בעצם ידעת. האחות שהגבו אותם את זה. כן, ואבא לא, אבא לא ידעתי איפה הוא, ואמא ידעתי שיש בסקזיסקו, מה הלאה לא ידעתי. מדודים, לא ידעתי. עוד יש קבוצה מהמחתרת בפלאשו? לא. אין שום קשר, שום דבר. לא היה גם אפשרות שם, לא היה גם זמן לזה. ואחרי עבודה תקף לצריף, אסור לצאת, אסור... אתה זוכר על מה אז אתה מדבר עם אח שלך? זאת אומרת, ברור לכם שעומדים לפנות אתכם משם באיזשהו שלב? מדברים על לנסות לברוח, מדברים על לאן כדאי שנגיע, לאן לא? תראה, לברוח ישר היה לברוח, ולא היה גם לאן לברוח. הפולנים היו... קודם כל, אני לא מאשים כל כך את הפולנים שבמקרה שמצאו יהודי בבניין, בצד פולני, אז היו הורגים את כל הפולנים גם כן. אז פולני, בזמנים עוד מגטו שהייתי יוצא, הכל יכולתי לקנות אצלם, אבל לישון שם הם ביקשו, לא, אל תסכן אותנו. דבר אחד אני רוצה להגיד לך, שתמיד אמנו שאנחנו נחיה. אמרנו ביידיש, את מבינה קצת יידיש? מוצאי נדרית מבצאי אבלהם. זאת אומרת, מוצא את זה, זה קשה לתרגם את זה לעברית, אבל זה הם ימותו, הם יהיו באדמה ואנחנו נחיה. ואח שלי אמר לי תמיד, למקל יש שני קצוות, התחלנו לגבור קצה השני, וחלמנו, חלמנו על ארץ ישראל כל הזמן. היה לכם גם איזשהו מושג אז מה קורה עם המלחמה? כן, זה כן, כן. היה, אפילו גרמנים הם מספרים. אני יודעת שהיו גרמנים כאלה שאמרו כבר... גם את הכישלונות. כישלונות, כישלונות, גם. לא כל הגרמנים היו בעד חיטלר. ידענו פחות או יותר, ידענו שהחזית מתקרבת. הגיענו לטוב. ב-44 בסתיו שלחו אותנו לגרוס רוזן, וזה היה משהו עיון. השבועיים שהיינו שם זה... גיהנום הכי גדול מה שעברתי בחיים שלי. שם הקפוס היו פולנים, והם הרביצו לנו וצעקו כל הזמן, זה לובלין, אנחנו לא ידענו מה זה לובלין. לובלין זה היה העיר הראשונה שצבא האדום כבש ועשה שם את הממשלה הזמנית הפולנית. חרגו אותנו, זרקו נעל למישהו, פתחו לו פה את הלחי.
לקו זקנים ואמרו, אתה תלג לקרמטוריום. נורא, בגרוס רוזן, חיריצו אותנו, נתנו לנו אבנים, מרצה אבנים למלות מלות, ולרוץ לחדק השני ושם לזרוק אותם. למחרת היינו צריכים את האחר הזה, מי שם לביא אינם. זו עבודה שמשגעת, ולא נתנו לנו לאכול, לא נתנו לנו לישון. לישון, לישון היינו צריכים לשבת על הרצפה, ולפתוח את הרגליים, ופה באדם שנכנס, וזה זה זוועה נוראית. אחרי איזה שבועיים, היה אפל ושאלו מי זה מסגר. אז אחי ואני התייצבנו, והיה איתנו דוד אחד, דוד אח של אבא, הכי צעיר. אז אמרנו, בוא גם אתה. הוא היה אינטליגנטי על זה, אז הוא התחיל לפחד, אני לא מסגר. אמרנו לו, מה שאנחנו נעבוד, תעבוד, בוא אתה איתנו גם כן. ושלחו אותנו משם לרייכנבך, ספורט שולה. ושם בני מגורים הם טובים, הם גרים בבניין של אבן ועבדנו בבית חרושת. בבית חרושת שהיה מייצר חלקים ל-VSV2. אנחנו עבדנו במסגריה שעשתה את המכשירים ואנשים שלא היו בעלי מקצוע עבדו בעליית מחלטת אוטומטיות. והדוד שלי, זה שלקחנו אותו מגרוס רוזן, הוא היה אינטליגנט והוא ידע גרמנית טובה וכל מיני שפות, והוא תוך כמה ימים הוא נהיה מחסנאי ראשי שם, וידע את כל ה-5,000 חלקים, מה שצריכים במחסן, הוא ידע. והוא, היות שהוא היה אינטליגנט, ידע שפות, למד עורך דין לפני המלחמה. אז פעם אחת אני בא אליו, חדר שני שהגר, ואני רואה שהוא כותב מכתב כזה, מכתב חמלצה בכמה שפות. אני שואל אותו מה זה, אז הוא אומר שיודן אלטסטר, המפקד היהודי, ביקש שהוא יכתוב בשביל הקצין הגבוה, האס-אס, המפקד לא רק של מחנה שלנו, רק של כמה מחנות, מכתב חמלצה שהוא טוב ליהודים. מה זה טוב ליהודים? אז כבר התחילו ללכת טוב מרש, מרש המוות. והם עברו על יד מחנה שלנו ולא נתנו להיכנס. אז הוא קיבל פקודה לקחת את המחנה שלנו, רק מחנה שלנו, רק שם מסביב היו איזה 20 מחנות. גם אשתי הייתה במחנה קרוב שם, שאנחנו נלך לאבקואציה, שנלך ברגל, בתות ממש. אז היהודי הזה אמר לו, היהודי שמחנה הקודמות היה רוצה, פה הוא פרש שמלחמת נגמרת, אז הוא עשה עצמו טוב. והוא ביקש מהגרמני הזה, שיכתוב שכל הדרכים סגורות. זאת אומרת, אנחנו היינו ליד ברסלאו, וברסלאו הייתה מוקפת כבר חיילים רוסים מסביב, שלא נלך למרש המוות. ובאמת לא הלכנו למרש המוות, זה הציל אותנו. שמשל, אחות של אשתי שהלכה למרש המוות, אז מ-2000 נשארו 20. ויש לנו תמונה שהיא כבר בבית חולים בצ'כוסלובקיה, חודש אחרי מחנה, היא שוקלת 28 קילו. אז אני מאוד התרגשתי על הדוד שלי, למה הוא כותב מכתב כזה, אבל כותב כתב. לא הלכנו למה שמוות וזה הציל אותנו, ועד שהגיע שביעי למאי, סוף. רגע, אתה יכול עוד קצת לתאר לי את החיים שם בבית החרושת? אתם הייתם בספורט שונה? ספורט שונה. יצאנו לעבודה. חוץ משהיינו מאוד רעבים, הלחם לא היה שם והכל, אז תנאי עבודה ותנאי מגורים היו די אנושיים. ושהגיע כבר סוף מלחמה ושומעים יריות, המחנה היה בין שני ערים, בין רייכנבך ולנגנו. ושומעים יריות, וגרמני, אז המפקד הגרמני עשה אפל, היינו איזה 1,000 יהודים ו-500 פולנים, היה אפל, ובזמן האפל הוא ביקש מהיהודי שיוריד לו את הדרגות, יוריד לו את הסמל, והוא עם כל האס-אסים עלו על 3 מסעיות ועזבו, ואנחנו שרנו חתיקפה והמנון פולני, ואמרו לא לצאת מהמחנה שמסביב יש יריות, יריות נוראיות. ובאמת כל הלילה היינו כבר בלי השומרים על האס-אס, אבל מה כבר התארגנה קבוצה של שוטרים יהודים אחרים, לא שוטרים הארעים,
והם אמרו לא ללכת, לא ללכת, וחבל שעברנו את המלחמה ושיהרגו אותנו. פתאום לפנות בוקר באה בחורה ממחנה אחר על אופניים. אני השתגעתי אחרי כל כך הרבה זמן, שכל הזמן שהולכים, אז הולך איתי גרמני עם רובה וכל, והיא כבר מסתובבת על אופניים חופשית. אמרתי, מה שיהיה, יורים, לא יורים, אם בחורה כבר מסתובבת, גם אנחנו יוצאים. אז יצאנו איזו קבוצה של 6-7 איש, ובאמצע הדרך אחד אומר, שדדו את המחסן אוכל של אס-אס, ועשו שם כזה מרק טוב, אני חוזר לאכול מרק. אמרתי, תעזור, אנחנו אח שלי ואני, לא הולכים בחזרה למחנה בשביל אוכל. ויוצאים, התחלכנו בשדה ימי, זה ימי, ויש שדה חיטה או משהו כזה, איזו תבועה גבוהה שכמעט שלא רואה אותם. פתאום, כשאנחנו גומרים את השדה ויוצאים לכביש, עומדים אזרחים, יורים באוויר, אנחנו עומדים ככה, הם עומדים ככה, ופתאום בא היטלר יוגן, עם הבגדים של היטלר יוגן, ועושה לנו, היי היטלר. עברנו כבר את כל המלחמות, הכל עכשיו יגמרו אותם. אנחנו עומדים ככה ורועדים מפחד, אז הוא אומר, בא איזה אזרח, הוא אומר, ניצבו, נתרגייסה. הוא אומר, שום דבר, אל תפחד, את הדורק, זה טיפש. מה זה היה? זה היו פרטיזנים צ'כים. והם חיפשו אנשים עם איזה אס-אס, התלבש בבגדים של... אז הוא אומר לנו, כל העיר שלכם, תעשו מה שאתם רוצים, עיר כמו פתח תקווה, ריקה, כל הגרמנים ברחו לצד האמריקאי. לסוף של הסיפור, אחרי שנה, שנה וחצי, עבדתי בעל יבד. והיה לי חבר שם שהיה בצבא אדום. ובלילה מספרים, מאיפה היית? אמרתי, הייתי במחנה הזה. אז הוא אומר לי שהוא היה על יד העיר הזאת, והוא תפס 3 אוטובוסים. אז הוא סיפר לי שהוא היה סמל בצבא אדום, והם תפסו 3 מסעיות של אס-אס, שהיו אס-אס במחנות האלה שם בספורט שולה. והוא קיבל פקודה להוביל אותם לליגניץ, איזה 80 קילומטר. לליגניץ, לעיר ליגניץ, שם היה הקומנדנטורה של הרוסים. וזה היה אחרי המלחמה, והיה צריך ללכת ברגל, והוא כבר ידע מה האס-אסים עשו במחנות, אז הוא הכתים את 5 חיילים שלו, שהיו בקבוצה שלו, שהם כולם חתמו שהגרמנים רצו לברוח, וגם הרג אותם את כולם. זה סוף סיפור של ה... ציני אס-אס עם המנשאר. איך אתה מבחינה פיזית בזמן השחרור? זה גם מעניין. יצאנו קבוצה, איזה 20 איש, ביניהם היה רופא, דוקטור וכטר, והוא אמר לנו ללכת במרתפים ולהביא אוכמניות. אתה יודע מה זה אוכמניות? זה שחורות האלה. בכל דירה של גרמניה היה להם מרתף, במרתף היה להם דבקים כאלה. והיה לנו גם כאחד קצף, בן קצף, תפס חרה, ואכלנו 3 פעמים ביום. צלחת מלאה בשר ואוכמניות. שבועיים אחרי שחרור, לקחתי אופניים ונסעתי משלזיה עד לקרקוב. הייתי כמעט יהודי ראשון שהגיע לקרקוב ואמר שיש שם הרבה יהודים ממחנות שנשארו שם. היום בדרך היה לי כל מיני ניסים, וכבר כבר הגעתי לקרקוב. אתכם משחררים הרוסים. הרוסים שחררו אותם. דבר מאוד מעניין, יומיים או 3 ימים לפני סוף המלחמה, ראינו את הצבא הגרמני המצוחצח, עם הסדנה ניידת על אוטו, עם הניקיון והכל. עכשיו נגד צבא כל כך מסודר, כל כך יפה, איזה צבא רוסי מפואר יבוא. ומי בא? בא כזה סוס קטנצי כזה פוני, עם איזה עגלה, עם חייל שיש לו חתיכת חבל ברובה, עם איזה בחורה, עם הרמוניקה. ושאנחנו, שיצאנו ממחנות, שאספנו
בשעות ראשונות אספנו קצת אוכל, ובאמצע הרחוב ישבנו ואכלנו. אז כל רגע אלה עברו, העגלות האלה עם החיילים רוסים, כל רגע בא איזה חייל קפץ מהעגלה, בא עלינו, חטף חתיכת מה שהיה לנו שם, סרדינים, אוכל, ולקח. אז חברים שישנו, הם ביקשו סיגריה, אז הוא נתן, הוציא מכיס חתיכת עיתון, וקצת טבק, אנחנו לא ידענו מה זה לעשות. זה בערך הסיפור שלי. אתה חוזר לקרקוב עם אחיך? לא, אנחנו נשארנו באותו יום ברייכנבך, רק כתבתי במרכז יהודי, כתבתי שמי שיבוא, שיחזור לרייכנבך, שהיה לנו דירה די גדולה, ובאמת אחרי איזה שלושה חודשים אמא שלי חזרה. בקרקוב השארת הודעה שאני נמצא שם. כן, כן. למה אתה לא נשאר בקרקוב? שאני אפילו לא נתנו לי אפילו להיכנס לדירה שלי. אני גרים שם פולנים ולא נתנו לנו להיכנס לזה. ופה הייתה לי דירה. אתה פוגש אז כשאתה חוזר פולנים שהכרת קודם? כן, אבל התשובה שלהם הייתה, מה, אתה עוד חי? אתה עוד חי פשוט, הם היו כאילו מרוגזים שאני עוד חי, לא קיבלו אותי בחביבות, לא קיבלו אותי בזה. אנטישמים היו, אחרי, היו הרבה קרוזים מעבדי יהודים, אחרי השחרור. וגם יהודים שברחו מפולניה לצ'כיה, אז ביער הרגו אותם. אז גם היה פוגרום בקרצה, זה את יודעת. לך אז ברור שהכיוון הוא לארץ. ארץ ישראל. קיבלתי תעודות מאמריקה לנסוע, קיבלתי תעודות מקנדה, לא רציתי. היו לך שם קרובים? כן. עבדתי שנה בעלייה בית, אחר כך דרך קפריסין הייתי ארצה. ומתי אתה נפגש עם אמא שלך? שלושה חודשים אחרי השחרור היא הגיעה לרייכנבך. לא היה שם, במזרח גרמניה לא היו רכבות, אז הם הלכו ברגל. רגע, היא לא ראתה את הפגיעה שראית שאתה ישר בקרקוב? כן, אבל הגיעה לקרקוב אחרי איזה חודשיים או שלושה. פשוט הם הלכו ברגל, לא היה שם רכבות, לא היה שום דבר. הלכה עם עוד איזה בת דודה. אבל הכיוון שלנו היה ארץ ישראל, לא חשבנו על שום דבר אחר. אתה ידעת זאת אומרת, קיבלת איזושהי הודעה שאימא שלך בחיים, או שפתאום יום אחד ראית אותה? לא, שום דבר, שום דבר. חיפשתי את הגימסקי הזה, זה שתפס את ה... חיפשתי אותו, נסעתי עד לוויינה, אמרו לי שהוא בוויינה, לא מצאתי אותו שם. חיפשתי אותו, לא מצאתי. אמרו לי אחר כך שהוא נסע לגיון הזרים או של אפריקה, לא יודע. חבל שהיו יהודים כאלה רעים שזה כל כך לגרמניה. כשנגמרה המלחמה, אני מבינה שאז כבר, מה שקודם היו שמועות וחלקי ידיעות, כבר התברר בדיוק מה קרה. אתה עוד קיווית לראות מישהו מהמשפחה? כל הזמן קיווית. כל הזמן, עכשיו... למרות מה שידעתם, גם אחרי השחרור אני מדבר. כן, נסעתי גם לאוסטריה, ששמעתי שאיזה וולף יש שם בבית חולים, אז היה בן דוד של אבא שלי. קיווינו, אבל... היו צעד. הדוד גם שהיה איתכם... הוא חי, נשאר איתנו יחד, הוא חי עכשיו באמריקה. ואחי בא פה ארצה, והוא נהרג פה בתאונת עבודה. המסר שאני רוצה להעביר לדורות הבאים, שלא להיות טיפשים, לא לעזור לאויב, לא להיות כמו הדוד הצילה הזאת, כמו שהסברתי לה. שלא להאמין אם האויב אומר לבן, לא לחשוב שזה לבן, לפעמים זה יכול להיות גם אפור ושחור. שזה בכל מקום, על בית יתומים שמעו שוטרים יהודים, על להיכנס גטאה לגטאה שוטרים יהודים. פשוט הם עשו את כל... איך להגיד לה, כמו ששולחים כפסים לשחיטה, אז הם כיוונו אותם, הם שוטרי תנועה. אני חושב שהטעות הראשונה הייתה, מהרגע הראשון, האורנוזניס, לא אורנוזניס, היודנרד, שעשה אפילו את הרשימה לדנביצר,
היו צריכים להגיד לו, לאדון הזה, המכובד שידע טוב, הגרמן, ניו ניו ניו, אם אתה תעשה רשימות, נרביץ לך, ניקח לך את הבת, צריכים קצת לחזר, היו צריכים מהרגע הראשון את היודנרט לשרוף כל התעודות. הגרמנים ידעו שבכל מקום יש יהודי. פשוט העזרה, אמנם הוא לא עשה שום דבר, הוא רק עשה רשימות בכל, אבל זו הייתה עזרה אדירה לגרמנים. אני מפחד שאם יהיה עוד פעם חס וחלילה כזה דבר, ללמוד מהכישלון היום של השש מיליון, מהרגע הראשון נגד הטיפשים האלה, צריכה לקום מחתרת חכמה. וזו טעות של מחתרת שלנו, מרגע הראשון כל הכוח נתנו על לבלבל גסטאפו גרמנים, היו צריכים גם כן לחזית פנימית לרחם, יכול להיות שזה היה עוזר. אתה אחרי המלחמה עם האח, עם אימא ברייכנבך, שם אתה מתחיל לעבוד כבר בעלייה ב' או שאתה מגיע משם, עם הבריגדה לטליה? לא, משם באו וביקשו, אנחנו היינו כמעט ראשונים באותו עיר, ואז התחילו לבוא יהודים מרוסיה, והתחילו לתארגן שם קיבוצים והכל. העיר שאנחנו היינו ראשונים שם, הכרנו כל העיר, הקיבוץ היה צריך מיטות או משהו, אנחנו נזרנו, היה אופנוע שם, הייתי, ובאו וביקשו שאני אלך לעבוד בעלייה. עבדתי בגבול פולניה, צ'כיה, צ'כיה, גרמניה, שנה אחת. ואחר כך משפחה בינתיים עזבה, נסעה לאוסטריה, מאוסטריה לאיטליה, מאיטליה, בכל עלייה ב' לקפריסין, היינו בקפריסין, מקפריסין בת יצא. מתי אתה מגיע לארץ? פעם ראשונה ב-47, תפסו לי את האונייה, זה בחג הסוכות אני חושב, ואחרי חצי שנה, ב-31 דצמבר 47, הגעתי לחיפה. עוד משהו אתה רוצה להוסיף לסיום? זה מה שאמרתי, הכי חשוב, מה שכל הדיבורים, שאם חס וחלילה עוד פעם אסון כזה שנגד הטיפשים האלה יקום מחתרת חכמים. אוקיי, תודה רבה. בבקשה.